ברוכים הבאים ל-Revolution.il. אנחנו שמחים להציג את החזרה של השרת האיכותי בארץ. השרת Revolution.il הוא שרת הישראל חזק ואיכותי במדינה, עם מגוון מערכות מעניינות וחדשות מהעדכון הקודם. עם חזרת השרת החלטנו לשלב את הנוסטלגיה של השרת ביחד עם החדשנות הנוכחית. שמנו דגש עיקרי על מערכת עיצוב הדמויות, פק בגדים, הפרצופים והקעקועים בשרת, על מנת לתת לכל שחקן ושחקן את הדגש האישי שחשוב לו. דאגנו לשדרג את כל מערכות העסקים בשרת, וכמובן שדאגנו לעבודות צדדיות שיהיה לאזרחים ממה להתפרנס. אני חושב אישית שאת עצמנו הוכחנו בנושא התכנות בכל פעם מחדש. בכל עדכון של השרתים שלנו הגענו למצב שהתכנות הוא אף פעם לא הבעיה, כי על איכות אנחנו לא מתפשרים. אז אולי במקום להראות לכם מערכות נדבר מהלב? חברים יקרים, זהו יום מרגש עבורנו. לאחר 8 חודשים שבו השרת לוס סנטוס רץ, אנחנו חוזרים להתחלה, לשרת הראשון שלנו, לשרת שהתחיל את הכל. חוזרים לשרת הישראלי, עם כל הזיכרונות הטובים, האנשים הישנים והמערכות החדשות. אנחנו שמחים להכריז על חזרתו של השרת האיכותי בארץ, ואנחנו נתראה בפתיחה הרשמית.